אבא, אנחנו כבר קרובים? כן, הנה, עוד מעט. ותחזינה עינינו. ותחזינה עינינו? מה זאת אומרת? שהעיניים שלנו יראו את בית המקדש. זה לא משהו שכל כך רצית? אתה רואה כמה חשוך? תדע לך שחושך גדול תמיד אומר לנו שעוד מעט יגיע האור. אבא, מה נראה שם? תמיד. מה תמיד? אני מקווה שנצליח לראות את עבודת קורבן התמיד של שחר, לראות איך היה נראה היום בבית המקדש, ללוות את הכהנים בעבודתם, את הלוויים בשירם ובזמרם, את ישראל במעמדם. מה זאת אומרת ישראל במעמדם? עוד מעט הסבירו לנו הכל. תקשיב מה הוא אומר. תאגרו כוחות. שמעת? אתם כבר קרובים מאוד לבית המקדש. עוד מעט הכהנים מתעוררים, ויום חדש עולה על בית הבחירה. רגע, מי זה הילד הזה? אני רק אומר לו שלום. שלום, אני מוישי, ואיך קוראים לך? קוראים לי יעקב. אתה גר בירושלים? כן, ואתה? אני מהדרום. אבא שלי הבטיח לי שיקח אותי לראות את הקרבת התמיד. האם גם אתה בדרך לבית המקדש? כן, אבל מסתבר שאני לא יכול להתעכב. אני ממשפחת כהנים ואני בדרך לעבודה. לעבודה? כן, אני בדרך לשמור בפתח של בית אבטינס. אנחנו מחליפים משמרות באמצע הלילה. אבל אתה רק ילד. נכון, וזה בדיוק התפקיד שלנו. אם אני אראה אותך מאוחר יותר, אני אספר לך על זה. להתראות. מוישלה. בוא נזדרז. אמרתי לך שהחושך הזה עלול להטות אותנו. עוד כמה שעות עולה השחר. אבא, תראה, יש כאן כל כך הרבה אנשים בדרך לבית המקדש. הם כולם כהנים? בוא נקשיב למה שהוא מסביר. יש כאן כהנים, לוויים וגם ישראלים. צריכים אותם להקרבת התמיד. את הישראלים? בוודאי. אתה יודע, מוישי, שקורבן התמיד הוא קורבן ציבור של כלל ישראל. אם כך, איך יכול להיות שהקורבן מוקרב, אבל אין אף נציג מישראל שיהיה שם בעת ההקרבה? לכן ישנם מעמדות. מעמד כהנים, מעמד לוויים, וגם מעמד ישראלים, שיעמדו על גבי הקורבן בעת ההקרבה. וואו, הנה בית המקדש. יש שם גם ילדים ששומרים, זה לא מפחיד? אם יבואו גנבים, יהיה להם כוח נגדם? חלילה וחס. אני לא חושב שיש גנבים בבית המקדש. נראה לי שהוא בדיוק מדבר על זה. מצוות עשה מן התורה, לשמור על בית המקדש, שמירה של כבוד, לכבד את ארמונו של מלך מלכי המלכים. ב-24 מקומות ישנה שמירה בבית המקדש, לאורך כל הלילה, ויש אומרים גם לאורך היום. זאת במשמרות שמתחלפות לאורך השעות. ברוב המקומות שומרים הלוויים שמעל גיל 30, חוץ מ3 מקומות, בהם השמירה מסורה לכהנים. 3 מוקדים אלו הם לשכת בית אבטינס, הממוקמת בדרום העזרה מעל שער המים. בית אבטינס? אני יודע מה זה, שם היו מכינים את הקטורת. לשכת בית הניצוץ, הממוקמת בצפון העזרה מעל שער הניצוץ, ולשכת בית המוקד, שהיא לשכה גדולה יותר ומצויה אף היא בצפון העזרה. בבית אבטינס ובית הניצוץ, השומרים הם גם ילדי הכהנים, ואילו בלשכת בית המוקד, העשויה ככיפה עגולה וגדולה, המכילה בתוכה 4 לשכות קטנות, השומרים היו כבר אלו המבוגרים יותר, הראויים לעבודה, והם עומדים לשמור בחלל המרכזי של הלשכה. והלוויים, איפה הם היו שומרים? הלוויים, הם היו ב5 שערי הר הבית, וב4 פינות ההר מבפנים. הם היו גם ב5 שערי העזרה, וכך גם בלשכת הקורבן, לשכת הפרוכת, ומאחורי בית הכפורת, שזה המקום בין קודש הקודשים לחומת העזרה המערבית. יש שם אנשים עם אבוקות ואיש עם מקל ביד. מה הוא עושה שם? האיש הזה הוא איש הר הבית. התפקיד שלו זה להיות אחראי על כל השומרים.
הוא סובב בין הפתחים ומוודא שכל השומרים במקומם ושהם אינם נרדמים על משמרתם. במידה והוא רואה שומר מנמנם, הוא פונה אליו באמירת שלום עליך. שומר שלא ישיב לברכה, סימן כי הוא נרדם באמצע עבודתו. במצב כזה יעיר אותו איש הר הבית בעזרת המקל שבידו, ואף בידו הרשות לשרוף את כסותו של הנרדם, כדי שישמעו זאת כל השומרים ויראו מלהתרשל בשמירתם. בעוד שעה קלה יעלה עמוד השחר. זמן מה קודם לכן תתבצע תרומת הדשן, שבה הכהן שזכה במצווה זו יסלק מן האפר שהצטבר על המזבח החיצון בשל שריפת הקורבנות ויניח אותו על רצפת העזרה. הכהנים המעוניינים להשתתף בפיס, הלא הוא מעשה ההגרלה על קיום המצווה הזו, מקדימים להשכים וממהרים לבית הטבילה, אליו מגיעים דרך מורד המדרגות המצויות בלשכה הצפונית-מערבית בבית המוקד. לאורך ימות השנה מחולקת העבודה בין משפחות הכהנים ל-24 משמרות כהונה. בהגיע השבוע של כל משמר ומשמר לעבוד בבית המקדש, הם מחלקים את עבודת המשמר לבתי אב, שכל אחד מהם זוכה לעבוד לפחות יום אחד מאותו שבוע בבית המקדש. כעת, חוץ מאלו שהשכימו קום כדי להשתתף בפיס הראשון, שאר הכהנים, המשתייכים לבית האב שאמור לעבוד במקדש ביום שיבוא, עדיין נמים את שנתם בבית המוקד, שחצי ממנו היה בתוך העזרה, והחצי ממנו היה בחיל מחוץ לחומת העזרה. כך בעצם חצי מבית המוקד היה קדוש, וחצי היה נחשב למקום חול שאינו קדוש. הכהנים הצעירים ישנים על גבי כסתות שפרוסות על הרצפה, מעין סמיכות דקות. הכהנים המבוגרים, זקני בית אב, ישנים באזור מיוחד על הרובדים, שהם מדרגות של אבן שנבנו בפאתי בית המוקד. לפני השינה הם היו נוטלים את בגדי הכהונה, בגדי הקודש, מקפלים אותם ומניחים אותם ליד ראשיהם. שימו לב, תחת אחת הרצפות מוחבאים מפתחות העזרה. רוצים לדעת היכן? תעקבו היטב. לקראת זמן נעילת השערים, אחד מזקני בית האב מרים את המרצפת המיוחדת ומוציא מהגומחה שתחתיה את המפתחות. אחרי שנעל את השערים, הוא מחזיר את המפתחות למחבור שתחת המרצפת, ואז, ממש מעל המרצפת הזו, הוא מניח את כסותו והולך לישון. בכך, הוא שומר על המפתחות לאורך כל הלילה. ובעצם הם כולם נעולים כל הלילה ולא יכולים לצאת? שאלה מצוינת שאלת. מעניין מה התשובה. בוא נשמע מה הוא אומר. התשובה מעניינת לא פחות. אם אחד הכהנים מגלה שהוא נטמע, הוא הרי לא יוכל לעבוד למחרת, אבל גם לא יוכל להישאר לצד הכהנים הטהורים. לכן הוא הולך אל המסיבה. מסיבה? המסיבה היא מנהרה ארוכה, החפורה תחת בית המקדש. הכהן שנטמע יורד מהלשכה הצפונית-מערבית בבית המוקד אל המנהרה, המוארת בנרות משני צדדיה לאורך כל הדרך. הוא הולך עד למקווה שבבית הטבילה, ולאחר מכן הוא מתחמם במדורה שבערה ליד בית הטבילה, כדי שיתחממו הכהנים הבאים לטבול. משם הוא חוזר לבית המוקד, ורק בבוקר, כשיפתחו השערים, הוא יצא. והכהנים, אלו שקמים ראשונים כדי ללכת לפיס על תרומת הדשן, למה הם טובלים? וואי, לא חשבתי על זה. הגרלת הפיס על המצווה הייתה מתקיימת בחלק הקדוש של בית המוקד. בשביל לעמוד בו צריך טבילה. ובכל מקרה, הם הרי רוצים מיד להתחיל בעבודה, ולא להמתין ולהתעכב עד שיטבלו. מי דופק שם? זהו הממונה. הוא הגיע לבית המוקד כדי לקרוא לכהנים הרוצים להשתתף בפיס לבוא להפיס. אבל רגע, אתה שומע את הקול הזה? קולו של הכהן האחראי על הכרוז היה נשמע בקול רם כל כך, עד שהיו שומעים אותו גם למרחק רב מבית המקדש.
היו שנים שהכהן שהיה קורא היה גביני כרוז, ויש אומרים שקולו היה נשמע אפילו עד יריחו, במרחק עצום. הממונה מגיע כל יום בדיוק באותה שעה? הממונה לא בא בשעה קבועה. לפעמים הוא מגיע עם כל קריאת התרנגול, או הכהן הכרוז, לפעמים הוא בא מוקדם יותר או מאוחר יותר. אם הישמע כל דפיקות הממונה, הכהנים פותחים לו את דלת בית המוקד, והוא נכנס ומכריז. מי שטבל יבוא ויפיס. וכל מי שכבר טבל והכין את עצמו ולבש בגדי כהונה, מתקבץ בחצי הקדוש של בית המוקד, סמוך לשער האזהרה. תרומת הדשן הייתה הפיס הראשון, שכן אחריו התקיימו פייסות על כל העבודות של ציבור שיעשו במקדש לאורך היום. המשתתפים בהגרלות הם הכהנים של בית האב שרוצים לזכות במצוות הללו. הם נעמדים במעגל, ובהחלטה משותפת, או על ידי הממונה, היה נקבע מספר אקראי, שהוא המספר הזוכה. כל אחד מהכהנים במעגל מרים את ידו ומצביע באצבע אחת או שתיים, אך לא באגודל. זאת כדי שלא יהיה מצב שבו כהן יראה שהמספר יעצור אצל חברו העומד אחריו, וירים את האגודל, שהיא אצבע שניתן בקלות לקפלה או לזקוף אותה. מי שנתפס בהוצאת אגודל יוצא מן ההגרלה, ויש אומרים שאף נענש על כך. אחד הכהנים נבחר להיות זה שממנו יתחילו את הספירה, וכדי לא להתבלבל, הממונה היה מסיר את מקבעתו עד לסוף ההגרלה, ויש אומרים שמיד היה מחזירה לו. הממונה מתחיל לספור את האצבעות עד שמגיע לכהן שיוצא במספר שנקבע בתחילה. כך הולכים וסופרים את המספר הגבוה ממספר הכהנים המשתתפים בפיס, עד שמגיעים למספר שנקבע. הכהן שמגיעים לאצבעו בספירת המספר הזוכה, הוא זה שמקבל את העבודה הראשונה. מלבד הזכייה בעבודת תרומת הדשן, זוכה אותו כהן גם בסידור המערכה, העלאת 2 גזירי עצים והצתת המערכות. לאחר שנערך הפיס, מגיע הרגע לבילוש האזהרה. הממונה נוטל את המפתחות שהיו כל הלילה תחת הקרקע, והוא פותח איתם את הפשפש. הלא הוא פתח קטן שנמצא ליד הדלתות הגדולות המובילות להאזהרה. השערים עצמם עדיין נשארים נעולים, שכן טרם הגיע הזמן לפתיחתם. איזה מראה מדהים! הממונה נכנס להאזהרה שעדיין חשוכה בשעה הזו, ואחריו נכנסים הכהנים וידיהם 2 אבוקות שלו. מה הם הולכים לעשות? הם הולכים לבלוש ולבדוק שכל הכלים בהאזהרה נמצאים במקום, ושאין שום דבר טמא בהאזהרה. הכהנים נחלקים ל2 קבוצות. אחת הולכת למזרח והשנייה למערב. והנה מגיע רגע השיא. הם נפגשים יחד בתום הבילוש בנקודה שנמצאת ליד לשכת עושי החביתין, סמוך לשער ניקנור. ושם הם משתמשים במעין סיסמה שמאשרת שהכל תקין. הם אומרים אלו לאלו, שלום, הכל שלום. כעת, כשנבדק כי הכל מוכן לעבודה, מגיעים הכהנים עושי החביתין אל לשכתם, ומתחילים בחימום המים ובהכנות לקראת עשיית חביתי כהן גדול. את המנחה מביא הכהן מדי יום, והיא תוקטר חציה בבוקר עם התמיד של שחר, וחציה בערב עם התמיד של בין הערביים. המים כבר יתחילו לרתוח מעכשיו, אולם הלישה והאפייה יעשו עוד מעט, רק אחרי שיעלה עמוד השחר. לצורך מנחת החביתין, שנקראת כך משום שמתגנים אותה במחבת, מביא הכהן הגדול מדי יום מביתו, כלומר מכספו הפרטי, סולת, שמן וקומץ לבונה. ובתום המדידות וחלוקת החומרים, הם יהפכו לעיסה שממנה יעשו חלות שיתחילו בתנור ויסתיימו במחבת. אל המזבח הם יגיעו אחר הקרבת התמיד. רגע, אפשר שאלה? בוודאי. כל הכהנים לבושים כל כך מסודר. יש איזו דרך לעשות את זה? שמת לב לנקודה מעניינת. בגדי הכהונה צריכים להיות לכבוד ולתפארת, כראוי לבגדים בהם עובדים בבית השם.
ועליהם להיות תואמים במדויק למידותיהם של הכהנים, באופן שיהיה מסודר ויפה. לצורך כך, היה בבית המקדש את המלביש, שתפקידו להיות אחראי על בגדי הכהונה, שיוכנו באופן המתאים והמהודר ביותר. לצורך העבודה סביב בגדי הכהונה, ישנו אף חדר מיוחד, שנקרא לשכת פנחס המלביש, על שם הממונה הראשון. הבגדים עצמם מאוחסנים בלשכת הגזית בחלונות מיוחדים המחולקים לפי משמרות, כשלכל משמר ישנם 4 חלונות. כל חלון מיועד לבגד אחר. בבוקר, אחרי שהכהנים טובלים ומוודאים שאין להם שום בגד או משהו שיחצוץ בין הגוף לבגדי הכהונה, הם לובשים את מכנסיהם, ולאחר מכן ממשיכים בלבישת בגדי הכהונה, ראשית בכתונת, ואז באבנת ובמגבעת. הכהן הגדול מוסיף אחר לבישת האבנת את המעיל ולאחריו את האפוד, החושן, המצנפת והציץ. ועכשיו מתחילה העבודה? עכשיו ממש. בואו נלך לראות את תרומת הדשן. הכהן שזכה בפיס צועד לעבר העזרה. רגע לפני שהוא נכנס לשם לבדו, מזהירים אותו הכהנים. היזהר שמא תיגע בכלי עד שתקדש ידיך ורגליך מן הכיור. ועכשיו, נוכל לראות את קידוש ידיים ורגליים? רגע, בואו נסביר מה זה קידוש ידיים ורגליים. ברחיצה הזו מחויב כל כהן לפני שמתחיל לעבוד בבית המקדש. מי שעבד בלי קידוש ידיים ורגליים תחילה, עבודתו פסולה. ואת זה עושים לפני כל עבודה? לא חייבים. אפשר לקדש פעם אחת בתחילת היום, וכל עוד לא היה היסח הדעת, זה מועיל. אז אתה מראה לנו? קודם כל, אנחנו רואים את הכהן הראשון שנוטל את ידיו. זהו מי שזכה להרים את הדשן. הוא נכנס לבד וצועד באפלולית הזו. אין לו שום תאורה, אפילו לא נר. בזכות האש של המערכה, הוא מצליח לראות את הדרך עד לכיור. אף אחד לא רואה או שומע אותו עד שהוא מגיע לכיור. לאורך כל הלילה היה הכיור שקוע בבור המיוחד שלו, ועכשיו הוא מעלה אותו החוצה בעזרת המוחני, מתקן מיוחד עם גלגלת שנבנה לצורך כך על ידי בן קטין שהיה כהן גדול. הרעש שמשמיע המוחני מגיע לאוזני הכהנים שאומרים יחדיו, הגיע העת. הכהן עומד על יד הכיור, אחרי שבדק שאין חציצה בידיו וברגליו, הוא מניח את יד ימין על רגל ימין ואת יד שמאל על רגל שמאל, זאת מבלי להישען על שום דבר. הוא מברך ומקדש במים את ידיו ורגליו. משם הוא ממשיך אל עבר המזבח. שם, בין הכבש למזבח, בצד מערב, מונחת המחתה. הוא נוטל אותה ועולה לראש המזבח. תקשיבו לברכה. ברוך אתה מלך אוילום, אשר קדשנו וקדושו סוי של אהרון וציוונו על תרומת הדשן. כשהמחתה אחוזה ביד ימינו, הוא מפנה את הגחלים לצדדים וחותם הגחלים שנשרפו בפנים המערכה. כשהוא מדקדק לקחת גחלים ודשן שנעשו מבשר של הקורבנות שהוקטרו ביום האחרון. הוא יורד בכבש בצד מערב, וכשהוא מגיע לרצפת העזרה, מסובב את פניו ופונה לצד מזרח. אחרי שהוא הולך מספר צעדים עד סוף רוחב הכבש, הוא מסובב את פניו לצפון והולך עוד 10 אמות. שם, במרחק 3 טפחים מהכבש, הוא מניח את הדשן. אבל בסוף הכל התמלא שם בדשן. אז זהו, שלא. בנס, הדשן היה נבלע במקומו. ברגע בו רואים אחיו הכהנים שהוא ירד מהמזבח, הם ממהרים לעבר הכיור כדי לקדש ידיים ורגליים ולהתחיל בעבודה. אבל שנייה, הדשן שמעל המזבח, מה איתו? הכהנים נוטלים בידיהם הגרפות, עולים לראש המזבח וגורפים את כל הדשן שנותר אל התפוח. הלא זו הערמה של הדשן במרכז המזבח. בעת הצורך, כשהתפוח באמצע המזבח מתמלא בדשן, נעשית מצוות הוצאת הדשן, שבה מוציאים את הדשן אל מחוץ לירושלים. ויש אומרים שבכל יום נעשתה מצווה זו. לקראת הוצאת הדשן, הכהנים יגרפו את ערמת הדשן לכלי נחושת ענק שנקרא פסחתר. אליו מחוברים שרשראות משני הצדדים. כהן אחד יורד לפני הפסחתר, ומושך אותו בזהירות במורד הכבש, בעוד הכהן השני
מחזיק בחוזקה את השרשרת השנייה, כדי שהפסחתר לא יחליק במהירות אל רצפת העזרה. כשהוא מגיע מטה, נושאים אותו אל מחוץ לעיר ומניחים אותו במקום שהרוחות אינן מנשבות בחוזקה. תראו, הנה אולם עם הרבה עצים. מה זה? זו לשכת העצים. לקראת סידור המערכות על גבי המזבח, נכנסים הכהנים ללשכת העצים הממוקמת בעזרת אנשים. נוטלים גזרי עצים שנבדקו שאין בהם תולעים ושהם ראויים לעלות על המזבח, ונכנסים דרך שער הדלק אל העזרה, בדרך להעלותם אל המזבח. איזה סוג עצים זה היה? כל העצים כשרים למערכה, חוץ מעצי זית ועצי גפן שאינם דולקים יפה, וגם משום שלא יעקרו אותם מהארץ. אבל בעיקר משל ענפי תאנים מעצים שכבר אינם מוציאים פירות, וכן משל עצי אגוז ואפרסמון. 3 מערכות עצים היו מסדרים בכל יום על המזבח. מערכה הגדולה, מערכה של קטורת ומערכה השלישית. את המערכה הגדולה היה מסדר הכהן שזכה בפיס הראשון, אותו כהן שתרם את הדשן. שימו לב כיצד כשהוא מסדר את ערימות העצים זו על גבי זו, הוא משאיר רווח בין העצים שיוצר כמו חלון קטן, בדיוק בצד מזרח, מהיכן שנושבת הרוח. בחלון הזה הוא ישים את האליטה, קסמים דקים כמו גפרורים. איתם ידליק את האש שתצית את המערכה כולה. אין גודל מוגדר למערכה זו, אלא כפי הנצרך לקורבנות של אותו היום. במידה והאש תחלש, הרי שתמיד ניתן להוסיף עצים. משם עובר הכהן לסדר את המערכה השנייה, זו של הקטורת. היא כבר קטנה יותר מהמערכה הקודמת. הם בחרו עצי תאנה יפים, מהם יסדרו את המערכה. דווקא תאנה? העדיפו דווקא עצי תאנה. בין היתר, משום שזה תיקון לחטא הדם הראשון ששמע לשון הרע, והקטורת היא זו שמחפרת על לשון הרע. בנוסף, עצי תאנה הם דליקים יותר, ותוך שעה קלה נהפכים לגחלים שניתן להקטיר עליהם. ברגע ששתי המערכות מסודרות, מחזירים את האיברים והפדרים שסידרו בצד, אלו שלא התעכלו בערב שעבר, ושמים אותם על המערכה הגדולה. ומה עם האש? ממש עכשיו מביאים את האש. מביאים? אבל למדנו שהאש יורדת מהשמיים. הקשבת ממש יפה. אכן, האש על המזבח יורדת מהשמיים, אבל עדיין ישנה מצווה להביא אש גם בידי הדיוט, מבית הניצוץ או המוקד. והנה, הכהן מגיע עם האש ומדליק את המערכות. למה הכהן מביא 2 גזרי עצים? ישנה מצווה להניח לפני הקרבת תמיד של שחר ותמיד של בין הערביים 2 גזרי עצים, בגודל אמה על אמה. אותם מניחים על גבי המערכה הגדולה. יש אומרים שעושים זאת לפני הדלקת האש. אבל כעת נותר לסדר את המערכה השלישית, מערכה קטנה שנועדה לקיום האש. ניתן לסדר אותה בכל מקום על המזבח, ואין צורך גם להדליק אותה כבר עכשיו, אלא מאוחר יותר. לאן כל הכהנים הולכים? הכהנים נכנסים עכשיו ללשכת הגזית כדי להשתתף בפייסות של העבודות הבאות. איזה עבודות? הם מגרילים מי ישחט, מי יזרוק, מי ידשן את המזבח הפנימי, מי ידשן את המנורה, מי יעלה איברים לכבש, מנחות ונסכים. הפיס מתחיל. בדיוק כמו הפיס הראשון, כך גם כאן. מתחילים לספור את אצבעות הכהנים, החל מהכהן שהסירו את כובעו, עד שיגיעו למספר שנקבע קודם לכן. ברגע שהגיעו לכהן שמספרו כמו המספר הזוכה, מתחיל סדר הזכיות לפי עמידת הכהנים לידו בזה אחר זה, מהזוכה הראשון שמקבל את מצוות השחיטה, ועד הכהן ה-13 שיזכה להעלות את יין הנסכים. הלילה חולף והולך אט-אט. הממונה ניגש אל הכהנים. צאו ראו, אם הגיע זמן השחיטה. כדי להתחיל בשחיטה, ראשית יש לוודא שהלילה כבר יצא, שכן שחיטה פסולה בלילה. אחד הכהנים, שנקרא הרועה, עולה למקום גבוה מעל המקדש,
כדי לצפות ולראות אם הגיע הבוקר. מאיפה הם יביאו עכשיו טלה לקורבן התמיד? תשמע מה אומר הממונה. צאו והביאו טלה מלשכת הטלאים. לשכת הטלאים הייתה הלשכה שבה נמצאים הטלאים עבור קורבנות התמיד. בעוד הטלה שיוקרב כתמיד של שחר מובא מהלשכה, הולכים חלק מהכהנים ללשכת הכלים, ומוציאים משם 93 כלי כסף וכלי זהב, שמיועדים לעבודות היום, ומניחים אותם על שולחן כסף המונח במערב הכבש, ליד המזבח. בלשכת הגזית כבר בודקים את הטלה לאור אבוקות, לוודא שהוא תמים וללא נזק. ולא בדקו אותו קודם? בוודאי שבדקו. הרי חייבים לבדוק את קורבן התמיד כבר 4 ימים לפני השחיטה, אבל ליתר ביטחון בודקים אותו גם עכשיו. מביאים לטלה לשתות משהו בכוס של זהב. אכן כן, הטלה מושקה כעת במים, כדי שאחרי השחיטה יהיה ניתן בקלות להפשיט את האור. העיר פני כל המזרח! עד שבחברון! כך, עם תחילת עבודת היום בבית המקדש, זוכרים את ישני חברון, אבותינו ואימותינו שבמערת המכפלה, ומעוררים זכות אבות. הכהן שזכה בפיס בשחיטת התמיד, מושך את הטלה לכיוון בית המטבחיים הנמצא בצפונו של המזבח, אחריו פוסעים הכהנים שזכו בהעלאת האיברים לכבש. בבית המטבחיים היו 8 עמודי אבן קטנים, שבראשם ריבועים מעץ, ועליהם ווים ממתכת בכמה גבהים. עליהם תולים ומפשיטים את הבהמה, ולידם שולחנות שיש, שעליהם ידיחו את הקרביים. למה לא עשו את הכל מזהב? זה לא כבוד לבית המקדש. שאלת שאלה יפה. התשובה היא שהזהב הוא מתכת שמתחממת ויכולה לגרום לבשר להתקלקל, ויהיה לא נעים לעמוד שם, לעומת השיש הקר שמקרר את הבשר. הטלה מושכב בקרן צפונית מערבית של בית המטבחיים, בטבעת השנייה, ממש אל מול קרני השמש. שם מקום שחיטת קורבן התמיד של שחר. הטלה מושכב על צד שמאל, ראשו לכיוון הדרום ופניו לכיוון מערב. זאת כדי שלא ילכלך את הצד שסמוך למזבח. הכהנים שזכו בפיס בדישון המזבח והמנורה באים ובידיהם 4 דברים. כלי שנקרא טני ונראה כמו קערה גדולה, והוא מיועד לדישון המזבח. בנוסף, כלי שנקרא כוז, הדומה לגביע זהב ענק, ובו משתמשים לדישון המנורה. ויחד עמם עוד 2 מפתחות. הם מתקדמים לכיוון ההיכל, נכנסים מבעד לפרוכת הכניסה לאולם, וממשיכים לעבר הפשפש, שהוא פתח קטן הנמצא מימין לשער הגדול, שכעת עדיין סגור. הכהן פותח את דלת הפתח הנעולה ב2 מנעולים. מנעול אחד הנמצא בתחתית הדלת, נפתח במאמץ של הכהן המכניס את כל ידו פנימה אל חור המנעול ופותח אותו מהצד השני, ומנעול אחד הממוקם בגובה הכהן ונפתח בקלות. מהפשפש, הכהן נכנס לתא הממוקם בפנים, פותח את הדלת שבין התא להיכל עם המפתח השני, ומשם הוא נכנס לתוך ההיכל. כשהוא בהיכל, הוא הולך אל השער ומגיע אל המנעולים מהצד הפנימי מתוך ההיכל. הממונה על פתיחת השערים, בן גבר, נותן רשות לכהנים לתקוע, ורק אחרי שיתקעו 3 תקיעות בחצוצרות של כסף, תתחיל פתיחת השערים. עם הישמע התקיעות, הכהן יפתח את השערים הגדולים מבפנים, בו בזמן שהלוויים יפתחו את כל שערי העזרה. הוא מזיז את הנגר והפותחות, אלו הם הבריחים והמנעולים שסוגרים את הדלת, ואז, ברגע אחד, נפתח סוף סוף השער הגדול. איזה קול חזק זה! הקול הזה כל כך חזק שהוא נשמע אפילו ביריחו. ואתה יודע מה אומר הקול הזה כשהוא נשמע בבית המקדש? מה? שזה הזמן לשחוט את התמיד. אנשי המעמד הישראלים ושאר מביאי הקורבנות שהמתינו מחוץ לבית המקדש נכנסו כעת לעזרת ישראל, וגם הם יוכלו לראות את שחיטת התמיד. הכהנים שזכו באיברים מחזיקים את הטלה. הכהן שמקבל את הדם עומד ופניו אל הטלה ובידו המזרק, הכלי שיקבל את הדם. הכהן שוחט את 2 הסימנים והוורידים
ומיד מקביע את הסכין ומנגב את הסכין על שפת המזרק, כדי שלא יטפטף ממנו דם אל תוך המזרק, שכן הדם הזה פסול לקבלה. הכהן שמקבל את הדם אל המזרק שבידו, מכוון לשם קורבן התמיד. ברוך אתה מלך אוילום, אשר קדישונו בקדושו סוי של אהרון וציוונו על קבול הסדם. הוא מקרב את המזרק ממש מתחת צוואר הבהמה, ומקבל את כל דם הנפש. עכשיו נלקח הדם אל המזבח. זוהי הולכת הדם, שגם זו מצווה שעליה מברך הכהן, אשר קידישנו בקדושתו של אהרון וציוונו על הולכת הדם. הכהן פוסע אל עבר הקרן הצפונית-מזרחית של המזבח. הוא מתקרב אל המזבח, אבל לא יותר מדי, כדי שיוכל להיות במרחק מספיק כדי לזרוק את הדם ולא לשפוך אותו. ברוך אתה מלך אוילום, אשר קדישונו בקדושו סוי של אהרון וציוונו על זריקת הדם. הכהן זורק את הדם על קרן מזרחית-צפונית, בחצי התחתון של המזבח, מתחת חוט הסקרה. ובזריקה אחת, הדם מגיע גם לצד מזרח וגם לצד צפון. לאחר מכן הוא הולך לקרן המערבית-דרומית, וכך בזריקה השנייה הוא מגיע גם לצד מערב וגם לצד דרום של המזבח. אלו הן שתי זריקות שמגיעות ל4 קרנות. את הדם הנשאר במזרק לאחר הזריקה שופך הכהן על יסוד המזבח. בזמן העבודה בקורבן התמיד, היו הכהנים שזכו בדישון המזבח הפנימי והמנורה בתוך ההיכל, ובידם הטני והכוז. ראשית היה הכהן שזכה בדישון המזבח, ניגש אל המזבח הפנימי, מזבח הזהב, ובידו הטני, אותו הוא מניח על הרצפה לפניו, על יד המזבח. הוא מושיט את ידיו אל המזבח, נוטל מלוא אופניו מהאפר והפחם שעל המזבח, ומכניס אותם לתוך הטני. הוא לא הכניס את הכל. מה שנותר על המזבח ולא נכנס ביד, הכהן מפנה לתוך הטני בעזרת המכבדת, שהוא כלי שנראה כמו מטאטא קטן. כשהוא מסיים, הוא משאיר את הטני במקומו על רצפת ההיכל, ויוצא מן ההיכל. הכהן שזכה בדישון המנורה והמתין עד לאחר זריקת הדם, פוסע אל המנורה, הנמצאת בצד המערבי של ההיכל, ובידו הכוז, אותו גביע ענק שכרגע עדיין ריק. הוא עולה על 3 מדרגות האבן, ומתחיל לטפל ב5 מתוך 7 הנרות. הוא מכבה את הנרות הדולקים, מוציא את השמן הישן ואת האפר והפתילות, בין היתר בעזרת צבת קטנה, כמו פינצטה ומחתה, ומניח את כל מה שהוציא בתוך הכוז. הוא מנקה במטלית ספוג את לחלוכית השמן שנותרה בבזיחים, ואז שם פתילות חדשות העשויות מבגדי כהונה שבלו, ולאחר מכן שמן זית זך. עם סיום דישון והטבת המנורה, הכהן מניח את הכוז על המדרגה השנייה ויוצא מההיכל. למה הוא לא השתחווה ביציאה? משום שהוא לא סיים עדיין את העבודה שלו במנורה. מאוחר יותר, אחרי הקטרת הקטורת, הוא ישוב להטיב את 2 הנרות המזרחיים, ורק אז יסיים את עבודתו. מה עושים בינתיים עם קורבן התמיד? מיד אחרי זריקת הדם של קורבן התמיד, הוא נתלה על אחד העמודים, והכהנים שזכו באיברים מפשיטים את אורו מלמעלה מהרגליים לכיוון הראש, בזהירות שלא יתלש בשר עם האור. אחרי שהופשט כל האור, מתחיל הניתוח, חיתוך בחלוקת איברי הקורבן ל10 חלקים. החלק הראשון הוא הראש, ממנו מתחילים. לאחר מכן העוקץ, החזה והגרה, 2 ידיים, 2 רגליים ו2 הדפנות. ברגעים הללו נעשות גם העבודות השונות, כרחיצת הקרביים, הכרס והמעיים, הפרדת הריאה והכבד ועוד. כל אחד מהכהנים מוליך את האיבר שזכה בו בפיס. בראש צועד מי שמוליך את הראש והרגל הימנית. לאחריו, הכהן המוליך את הידיים, הכהן המוליך את העוקץ והרגל השמאלית, אצבע הכבד ו2 הכליות. אחריו, המוליך את החזה והגרה. אחריו, המוליך את הדפנות, ולבסוף, הכהן המוליך את הקרביים. עמם צועדים עוד 3 כהנים, המוליכים סולת למנחת הנסכים ומנחת החביתין, ויין לנסכים. בדרך אל המזבח עוצר הכהן המוליך את מנחת החביתין ומקיים מצוות הגשה, על ידי תנועה של הושטה לעבר חוד המזבח. הכהנים ממשיכים בדרכם אל הכבש, ולאחר שהם מניחים עליו את האיברים, הם מולכים אותם היטב. אחר
לאחר מליחת האיברים, הגיע הזמן שבו כולם יורדים והולכים בחזרה ללשכת הגזית לקרוא קריאת שמע. הממונה מגיע עם כל הכהנים, והוא זה שנותן את ההוראה להתחיל. ברכו ברכה אחת. אחרי שמברכים את ברכת אהבה רבה, קוראים את 10 הדיברות וקריאת שמע. הם מברכים את ברכת אמת ויציב, לאחריה ברכת העבודה, הלוא היא ברכת רצי השם אלוקינו, ופסוקי ברכת הכהנים, זאת בלי נשיאת כפיים. בשבת מוסיף המשמר היוצא ברכה למשמר הנכנס, שמי ששיכן שמו בבית הזה, הוא ישכיב ביניהם אהבה ואחווה ושלום ורעות. את ברכת יוצא אור הם יאמרו מאוחר יותר, זאת משום שכעת, בשעה זו, עדיין לא הגיע זמנה. לאחר הברכות מגיע זמן הפיס השלישי והרביעי. חדשים לקטורת, מי שלא יקטיר מימיו קטורת, בואו ואפיסו. בהגרלה זו של הקטרת הקטורת משתתף רק מי שמעולם לא זכה בכך. זאת כדי לאפשר לכל אחד לזכות במצווה זו שסגולתה רבה. גם כאן, בדיוק כמו בהגרלות הקודמות, הזוכה הראשון הוא זה שהגיעו בספירה למספר שלו, והוא זוכה בהקטרה. הכהן שמימינו זוכה בהבאת הגחלים במחתה מהמזבח החיצון למזבח הפנימי. לאחר הפיס השלישי התקיים הפיס הרביעי, ומי שזוכה בו, הוא יעלה את האיברים מהכבש למזבח, להקטיר אותם באש על גבי המערכה הגדולה. עם סיום הפיס האחרון, כל הכהנים שלא זכו ניגשים אל החזנים הממונים על הלבשתם, והם מורידים מהם את בגדי הכהונה שיוחזרו לחלונות, הלוא הם תאי הבגדים של המשמרות. הגיעה העת להקטיר את הקטורת. הכהן שזכה בקטורת לוקח את הכף הקטנה, הבזח, המלאה בקטורת במשקל חצי מנה, ועליה כיסוי ומניח אותה בתוך כף גדולה, ומכסה את הכף בבד הנקרא מטוטלת. יש אומרים שקודם לכן עולה הכהן בימין הכבש אל ראש המזבח, ונוטל מעט מלח ומולח את הקטורת לפני שהוא יורד בצד שמאל הסמוך להיכל. הכהן שעמד אחריו וזכה במחתה, לוקח את המחתה העשויה כסף ועולה למעלה המזבח כשהוא מקיף את כל המזבח מימינו. עד שהוא מגיע למערכה של הקטורת. הוא מזיז את הגחלים העליונות לצדדים, וכשמתגלות מולו הגחלים הפנימיות הבוערות, הוא חותם מהם מלוא המחתה ויורד עימן מן המזבח. שם הוא שופך את הגחלים הבוערות מן המחתה של כסף לתוך מחתה של זהב הקטנה יותר מן המחתה שעימה ירד מן המזבח. ההבדל בין הגדלים היה מביא לכך שחלק מן הגחלים היו נופלות על רצפת העזרה, והכהן היה מטאטא אותן לתוך אמת המים שבעזרה, כדי שלא יגרמו חלילה לכוויות לכהנים שהלכו יחפים בהיכל. ובשבת, כשאסור לגעת בגחלים, וכמובן לא לכבות באופן ישיר את הבעירה שבגחלים, היה כופה עליהן את הפסחתר, הכלי שבו משתמשים בעת הצורך גם למצוות הוצאת הדשן מהמזבח. מה זה הרעש הזה? בעת שהכהנים ההולכים להקטיר את הקטורת הגיעו בין האולם למזבח, אחד הכהנים נטל את המגרפה, שהיא כלי גדול המשמיע רעש חזק. וכדי להודיע לכהנים וללוויים שעוד מעט תתחיל ההשתחוויה בהיכל והשירה, הטיח אותה על הרצפה באופן שנוצר רעש חזק עד שבכל ירושלים לא היה אדם יכול לשמוע את חברו. למה הולכים עכשיו 3 כהנים אל מדרגות האולם? כהן אחד הוא זה שזכה במחתה, והנה היא בידו. לידו הכהן המקטיר את הקטורת, ומחזיק כעת את הכף ובתוכה הבזח. הכהן השלישי הוא אוהבו או קרובו של הכהן המקטיר שמגיע לסייע לו. שים לב שלפניהם במעלה המדרגות כבר נמצא הכהן שדישן את המזבח הפנימי. עכשיו הוא נכנס בזריזות לפניהם כדי להוציא את הטני שבו מונח הדשן. רגע לפני שיצא הוא ישתחווה, שכן סיים את עבודתו, ומכאן הוא הולך אל העזרה ומניח את הדשן במרחק 3 טפחים מהכבש, שם במקום שהניחו את הדשן של המזבח החיצון, ונעשה נס שנבלה הדשן במקומו.
עד שהוא סיים, 3 הכהנים כבר נכנסים אל ההיכל. הכהן עם המחתה צובר את הגחלים על המזבח בצורה של גבעה קטנה, אותה הוא משטח בעזרת המחתה, ומביא לכך שכל הגחלים יהיו בגובה שווה. כשהוא מסיים, הוא משתחווה ויוצא עם המחתה בידו. הכהן שזכה בהכתרה מוציא את הבזח מתוך הכף ומביא אותו לאוהבו או קרובו שבא לעזרתו. המקטיר פורס את ידיו, והכהן שמחזיק עבורו את הבזח שופך ממנו את הקטורת לתוך ידיו. ואז משתחווה ויוצא עם הבזח בידו. לפני תחילת העבודה הוזהר הכהן. הווה זהיר שמא תתחיל לפניך, שלא תחווה. מה הזהירו את הכהן המקטיר? לימדו אותו שכשהוא מתחיל לפזר את הקטורת על גבי המזבח, שלא יתחיל מהחלק שקרוב אליו, אלא יתחיל מהצד הכי רחוק, ולאט לאט יתקרב. שכן אם הוא יתחיל מהחלק שקרוב אליו, והכל יתחיל לבעור, הוא יקבל קביעה כשיוליך את היד שתחתיה כבר כל הגחלים לוחשות. עכשיו, הממונה נותן את הציווי. הכתר! תראו, כל מי שנמצא בין העולם ולמזבח הולכים מהר. יפה ששמת לב. התורה אומרת, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר, וכך גם בין העולם למזבח. ברוך אתה מלך העולם, אשר קידשנו בקדושו סוי של אהרון, וציוונו על הקטורס הקטוירס. הכהן מפזר את הקטורת בנחת, כמו אדם שמרקד בנפה, וכעת מתחיל העשן לעלות. עשן הקטורת עולה מעלה מעלה, וריחו מכה בעוצמה אדירה. זה הזמן שבו שר הכהן המדשן את המנורה כדי להיטיב את 2 הנרות המזרחיים שנותרו. כשהוא יוצא, הוא לוקח איתו את הכוז שהשאיר במדרגה השנייה, ועימו גם הכהן המקטיר ובידו הכף. שניהם משתחווים בפישוט ידיים ורגליים ויוצאים. אחרי שהכהן המדשן ישפוך את הדשן במזרח הכבש, הם עומדים כולם על מדרגות האולם. הכהן שלישן את המזבח הפנימי, אוהבו קרובו של המקטיר, הכהן שהקטיר, הכהן ששם את הגחלים, והכהן שלישן את המנורה. בכך הם מראים לאחיהם הכהנים שנעשתה עבודתם בשלמות. רואים את הכהנים שממהרים להצטרף אל אחיהם ולהיכנס להיכל. עכשיו נכנסים גם אלו שלא עבדו באחת העבודות היום בבית המקדש? עכשיו נכנסים כולם. הכהנים משתחווים בפישוט ידיים ורגליים על רצפת ההיכל, ואז קמים ויוצאים. זה הזמן שבו מתקרבת עבודת התמיד לסיומה. כעת יעלו את האיברים להקטרה על גבי המזבח. הכהן יעמוד בסוף הכבש ויזרוק את האיברים לאש. לאחר מכן הוא יחזור ויסדר אותם על האש, כפי שמצווה התורה, וערך הכהן אותם. בוא מוישי, עכשיו ממש מתחילה ברכת כהנים. הכהנים מגיעים אל מדרגות העולם. שם כבר ממתינים להם 5 הכהנים שעשו את עבודות הקטורת והמנורה ובידיהם הכלים. יבורכך וישמרך לענות אמן? לא, לא. במקדש לא עונים אמן. שמתי לב שהיו ממש הרבה כהנים בברכת כהנים. נכון מאוד. זה משום שלברכת כהנים יכולים להגיע כל כהן שיחפוץ לברך. אפילו כהן שלא עבד באותו היום, ואפילו כהן ממשמר אחר. עכשיו נגמר? הולכים הביתה? עוד לא נגמר, ילד שלי. עכשיו מקדירים את מנחת הנסכים של התמיד, וגם את מנחת החביתים. הכהן שזכה בפיס הרביעי, בעלת המנחה למזבח, לוקח את הכלי עם המנחה מהכבש. הוא עולה בצד ימין של הכבש, פונה ימינה, ומקיף את המזבח עד שמגיע לקרן מערבית דרומית. שם נמצאת ערימת מלח. הוא נוטל מעט ומערבב היטב את המלח במנחה. משם הוא ממשיך למערכה הגדולה, ואחרי הברכה הוא משליך את המנחה לאש.
הוא יורד בצד שמאל עד שמגיע לכלי ובו החביתין. הוא לוקח אותו וחוזר למעלה המזבח, שוב מצד ימין עד שמגיע לקרן דרומית מערבית, הוא לוקח מעט מלח, מערבב עם המנחה והלבונה, ואז הולך אל המערכה הגדולה ומשליך לתוך האש את כל פתיתי המנחה. ומה עם היין? ניסוך היין? זה בדיוק עכשיו. 2 כהנים עולים עם חצוצרות של כסף אל שולחן החלבים שממוקם במערב הכבש, וכהן נוסף עולה לראש המזבח ובידו סודר. הכהן שבידו כלי עם 3 לוגין יין מתכונן לניסוך, הוא עולה אל המזבח ופונה לצד שמאל אל הפינה הדרומית מערבית. הכהנים העומדים על השולחן תוקעים בחצוצרות תקיעה, תרועה ותקיעה. ויורדים בחזרה לדוכנם של הלוויים, שם הם עומדים משני צידי הממונה על הצלצל. הכהן המנסח את היין מתכופף כלפי המזבח, ובאותו הזמן הכהן שעומד על קרן המזבח מניף את הסודר כמו דגל, וזה הסימן ללוויים להתחיל לשיר. הממונה מקיש בצלצל. הכהנים תוקעים בחצוצרות. והלוויים מתחילים בשיר של יום. ניסוך היין נעשה על ידי הכהן שמתכופף אל המזבח תוך כדי שהוא מגביע את ידו למעלה ויוצק את היין לתוך הספל היורד לשיטין. באותו הזמן, הנקב שבין המזבח לשיטין היה פקוק, זאת כדי שהיין ייראה על פני המזבח ולא ירד באחת אל השיטין. לאחר שסיים לשפוך לתוך הספל והמזבח התמלא יין, היה נפתח הפקק ורק אז היה יורד היין אל השיטין. עכשיו הסתיימה עבודת התמיד של שחר. רצה השם אלוקינו בעמך ישראל, ולתפילתם שאה, והשב את העבודה לדביר ביתך, ואישי ישראל ותפילתם, מהרה באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. וואו, אני כל כך רוצה להיות שוב בבית המקדש.